יש מאמר חז"ל. חז"ל אומרים במסכת ברכות, אף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. הייתי בתניח. אף על פי ששערי תפילה, לפעמים אדם מתפלל, ושערי תפילה ננעלים, אין, התפילות לא מתקבלות, לא, שום דבר לא זז, המצב נשאר כמו שהיה, אין תזוזה. אבל עדיין יש תקווה, אף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. זאת אומרת, תפילה עם דמעות תביא תוצאות. אנחנו רוצים להבין, הרי הרבה פעמים ראינו שאנשים מתפללים עם דמעות ובכל זאת לא נעשה כלום. אז איך חז"ל אומרים, יפה מאוד, איך חז"ל אומרים ששערי דמעה לא ננעלו? והזוהר הקדוש מוסיף ואומר, ואין דמעה אלא מתוך בכי וצער. שמה זה דמעה אמיתית? דמעה אמיתית זה דמעה שבאה לאדם בצער, מתוך צער. מה הפירוש? יש שבט מוסר. שבט מוסר פרק י' כותב שישנם שני סוגי דמעות. יש דמעות שהן באות לאדם מתוך שמחה. ויש דמעות שבאות לאדם מתוך צער. שני סוגי דמעות. יש אנשים שהם בוכים מתוך שמחה. ברוך השם, זכה לחתן את הבן שלו. זכה להכניס את הבן שלו בבריתו של אברהם אבינו. איזה התרגשות, איזה התרגשות. ומרוב התרגשות, אתה בוכה. בוכה מרוב שמחה. ברוך תהיה. יש בכי של צער. אדם חס וחלילה נאבד ממנו קרוב, נאבד לו איזה משהו יקר, ומרוב צער הוא בוכה. זה בכי של צער. אומר השבט מוסר, בכי של שמחה, הדמעה היא קרה. הדמעה קרה. בכי של שמחה, הדמעה קרה, בכי של צער, הדמעה חמה. אז כיוון שישנם שני סוגי דמעות, אומר הזוהר הקדוש, מה שכתוב ששערי דמעה לא ננעלו, על איזה דמעה מדובר? על דמעה שבא מתוך צער. והשאלה שלנו היא, א', למה דווקא דמעות של צער עליהם נאמר שערי דמעה לא ננעלו? ב', למה דמעות של שמחה הן קרות ודמעות של צער הן דמעות חמות? הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אליי כל היום איה אלוהיך. אומר המדרש שוחר טוב על תהילים. מה זה הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה? שהבכייה מסבעת את האדם ואינו מבקש לאכול. הייתה לי דמעתי לחם. דמעות זה במקום לאכול לחם. זה מסביע את האדם כאילו הוא אכל. נכון? כשאדם בוכה, תציע לו אחר כך לאכול, תודה רבה, אני לא מרגיש רעב בכלל. השאלה שלנו היא, למה באמת אדם שהוא בוכה, אין לו תיאבון? הדמעה מסביעה אותו. זה לא רק בגלל שאין לו מצב רוח, אלא כאן כתוב שזה במקום לאכול לחם.
איך זה עובד? למה דמעות מסביעות את האדם ואינו מבקש לאכול? יש פסוק באיכה, ודמעתה על לחיה. מה זה ודמעתה על לחיה? אומר המדרש רבה, כשתפסו האויבים את בחורי ישראל וכפתו אותם, כפתו את ידיהם לאחוריהם ולקחו אותם לגלות בבבל. שמעתם איך לקחו את בחורי ישראל? קשרו להם את הידיים מאחורה וככה הובילו אותם לגלות. והיו הבחורים בוכים והדמעות יורדות על לחייהן ולא היו יכולים לקנח, ונושרות על לחייהן כצריבת השחין. הדמעה כשיורדת לך על הלחיים, אז אנחנו מיד מקנחים אותה. למה? כי אם לא נקנח אותה, את הדמעה, הואיל ויש בה מליחות, אז היא צורבת את הלחיים כצריבת השחין. אומרים המפרשים שם במקום, שהדמעות מלוחין ומקלקלים הלחיים. שמעתם? הדמעות הם מלוחים, ואם הם יישארו על הלחיים, זה עושה בלחיים יובש, פצעים. לכן אנחנו מיד, כשאדם בוכה, מיד הוא מקנח את הדמעות שלו. השאלה שלנו היא, א', למה השם עשה שמיד לאחר שהאדם בוכה הוא יצטרך לקנח את הדמעה שלו? ב', למה זה היה העונש של עם ישראל כשהם הולכים בגלות, שהם יבכו ולא ייתנו להם לקנח את הדמעות? בנביא שמואל כתוב שם, הוא אומר שם אלקנה לחנה, אומר לה, חנה למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירע לבבך, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אומר החידה, כותב החידה, מה זה חנה למה תבכי? אומר החידה שהבכי גורם לאישה שלא תלד. אישה שהיא אין לה ילדים והיא בוכה, בוכה על זה שאין לה ילדים. אומר החידה, הבכי גורם לעצירת הלידה, וככל שאישה עקרה בוכה יותר ומצטערת יותר, כך קשה יותר שהיא תביא ילדים. לא הבנתי איך בכי גורם לאישה לא להביא ילדים. אולי הפוך, שערי דמערי לא ננעלו. אז למה כשאישה בוכה שהיא רוצה ילדים, אדרבה היא לא תקבל ילדים? זה מקשה עליה את היכולת להביא ילדים. יש מדרש רבה בקהלת. המדרש כותב כך. אדם בא לעולם בבכייה ונפטר מן העולם בבכייה. שמעתם? כשתינוק נולד, מה הדבר הראשון שהוא עושה? בוכה. כשאדם נפטר מהעולם, איך הוא נפטר מהעולם? עם בכי. לא רק שהוא בוכה, גם כולם מצטרפים איתו לבכי. כולם בוכים יחד איתו. כולם בוכים עליו. השאלה שלנו היא, למה השם עשה שאדם יבוא לעולם עם בכי ויצא מהעולם עם בכי? הכניסה והיציאה בכי. זה נשמע דיכאוני. באת עם בכי, אתה יוצא עם בכי, אז מה אתה רוצה שאני אעשה באמצע? תמשיך לבכות. אם הכניסה והיציאה זה בכי, אז מה זה אומר? שמה צריך להיות באמצע? בכי.
אם ההתחלה, אם התחלת עם בכי ואתה גם תסיים עם בכי. דרך אגב, מסופר על הגאון מווילנה, שלפני פטירתו, 5 דקות לפני שנפטר, תפס את הציצית, את הציציות שלו, והתחיל לבכות, לבכות, ואמר, איי, איי, עולם, עולם, איזה עולם אתה. ב5 שקל אפשר לקנות ציצית ששקולה כנגד כל המצוות כולם, כנגד תרי"ג מצוות. איי, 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 אני עכשיו עובר לעולם, שם מה אני יכול? גם עם $1,000,000 אני לא אשיג את הציצית הזאת. וככה נפטר מהעולם מתוך בחייה. אדם בא לו, גם רבן יוחנן בן זכאי, הגמרא אומרת שהוא נפטר מהעולם מתוך בחייה. מה זה הבכי בהתחלה והבכי בסוף? ועיני לאה רכות. מה זה ועיני לאה רכות? ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אומרים חז"ל, רש"י גם מביא את זה, ועיני לאה רכות, שהייתה בוכה ונשרו ריסי עיניה. למה הייתה בוכה? שהיו הבריות אומרים, 2 בנים לרבקה ושתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. והייתה הולכת לאה ויושבת בפרשת דרכים, ושואלת, מה טיבו של הבן הגדול? מה איתו? מה הוא? והיו אומרים לה שהוא איש יודע ציד, איש שדה, פרא אדם שלא ברא השטן. והייתה יושבת ובוכה עד שנשרו ריסי עיניה. מה קרה כתוצאה מזה? מה יוצא מזה? מה יצא? תסתכלו מה יצא ללאה. לא זו בלבד שמתהפך אצלה הגורל והיא זוכה להיות אשתו של יעקב, זה הרבה יותר מזה. היא זוכה להיות הראשונה שמתחתנת עם יעקב, ולא זו בלבד, אלא שהיא מקבלת 6 שבטים. את רוב סולטה ושמנה של השבטים לאה מקבלת. יש לה שם כהונה, לוויה, מלכות, יששכר, עמוד התורה, זבולון, מחזיקי התורה. והשאלה שלנו היא, במה זכתה לאה? מה הכוח המיוחד שלה ועיני לאה רכות, שבזכות זה היא זוכה ל6 שבטים כאלה מיוחדים? אני חושב שאנחנו נסיים כאן בשאלות, ואנחנו רוצים היום להגיד את היסוד, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב ויסודי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. את היסוד אומר החתם סופר על הפסוק, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. אומר החתם סופר, משהו פצצת אטום, מאוד מאוד חשוב ויפה. מה זה דמעות? אומר החתם סופר, דמעות, הדמעות של האדם, מאיפה זה נהיה דמעה? דמעה זה דם שעולה מהלב לכיוון העין, וכשהוא מגיע לעין הוא מתהפך ונעשה מים. דמעה, דמעה, דם, עין. זה דם, זה הדם שלך, מהלב שלך. כשאנחנו רואים אדם בוכה, אז אנחנו חושבים, כן, משתחרר לו פה, יש לו פה כנראה קצת יתר נוזלים, עודף נוזלים, וזה משתחרר. עומס. אומר החתם סופר, ממש לא. דמעה זה דם מהלב שלך. ולכן, אתה יכול לשים לראות שאחרי שהאדם בוכה, גם אם הוא יקנח את הדמעות, אבל רואים עליו שהוא בכה. איך רואים שהוא בכה? עיניים אדומות. מה זה? למה העיניים שלך כשאתה בוכה אדומות? התשובה היא, הדמימות זה דם. זה דם שכשהוא מגיע לעין הוא מתהפך ונעשה מים, כמו חלב. חלב של אמא. מאיפה נהיה חלב של אמא? זה דם שנעקר ונעשה חלב.
אותו הדבר דמעה, אומר החתם סופר, זה דם שנהפך למים, דם עין. וזה מה שכתוב בפסוק, שפכי כמים ליבך. אומר החתם סופר, מה יש בלב? דם. ומהדם הזה נהיה מים. ככה כותב החתם סופר. מה זה בא להגיד לנו? מה התגלית הזאת היא אומרת? בואו תשמעו. זה משהו מיוחד במינו. אומר הגאון מווילנה, דם יסוד התאווה. יסוד התאווה שבאדם, איפה הוא נמצא? בדם. הדם זה מקור התאוות וכל הבהמיות של האדם. שמה זה הנפש הבהמית שוכנת בנפש הבהמית. אז מה זה דם שמתהפך למים? דם זה התאוות שלך. והן מתהפכות למים. דם שיתהפך למים פירושו שהוא יתהפך לחסד. מים בתיקון זה נתינה, זה השפעה, זה חסד, זה ענווה וטהרה. אני מסכם. דמעה, אומר החתם סופר, זה דם שיתהפך למים. מה זה מסמל? דם זה תאוות, גשמיות, שיתהפכה לנתינה. דם זה אנוכיות, תאוות זה רק לדאוג לעצמי, ובמקום לדאוג לעצמי, אני מתחיל לדאוג לזולת. לפי הדברים האלה אפשר להסביר נפלא. מה שחזל אומרים, אף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. מה הפירוש לא ננעלו שערי דמעה? לא הדמעה הזאת שאתה מוריד פה מהעיניים, אלא הדמעה עם המסר שלה. מה זה המסר של דמעה? דם שיתהפך למים. פירושו של דבר, תפילה כזאת שהיא מלווה עם שינוי מצדך. עם מהפך, עם דם שנעשה מים. יש אנשים, אתה תראה אותם, מתפללים שלוש שעות. שלוש שעות אתה תראה אותו צועק, בוכה, שלולית מתחת לרגליים שלו. ואתה, איזה תפילות, איזה תפילות. אתה תראה אותו אחרי השלוש שעות האלה, הולך הביתה, אותו הדבר כמו שהיה לפני כן, אותם צעקות. אשתו אומרת לו, יש מצב שאתה עוזר לי בכלים? אז הוא אומר לה, למה אני נראה לך אישה? כלים זה תפקיד של אישה. אז תעזור לי בבקשה בכביסה. כביסה? תצטער מאוד. זה לא תפקיד של גבר בבית. אז אולי תעשה שטיפה. ספונג'ה. ספונג'ה? תצטער מאוד. אני הגבר מביא פרנסה. זהו. זה התפקיד שלי. כביסות, כלים, שטיפה, כל שאר העניינים זה תפקיד של האישה. אז היא אומרת לו, אבל אתה לא יודע שגם אני עוזרת לך בפרנסה? אני גם עוזרת. אני לא משאירה לך את העול של הפרנסה לבד. מה דעתך לעזור לי גם אתה? בוא תהיה חבר. אחד אמר לי, שעד שהוא זכה לראות פעם אחת עלון של דרך הבעל שם טוב, הוא אומר, לא הייתי נוגע בבית בכלום. שאני הגבר אתן יד בבית? מה פתאום? זה לא מכובד. אומר, ברגע שהתחלתי לקרוא את העלון של דרך הבעל שם טוב, הוא אומר, אדוני, היום אני כלים, היום אני עושה כלים, שטיפה. מה לא? לא רק שאני עושה, אני עוד אומר לי, אשתי, בבקשה, תשאירי את זה לי. אני עוד מבקש את זה ממנה. יש פה כמה אחראים שהם לוקחים את התפקיד הזה. יש פה אחריות. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, זה מה שכתוב, שערי דמעה לא ננעלו. מה זה שערי דמעה?
כשאדם מתפלל לבורא עולם, ויחד עם התפילה הוא גם נותן נקודה של שינוי, דמעה, דם מתהפך למים, מהפך. מה זה דמעה? זה דם, תאוות, גשמיות, שמתהפך למים. אם יש כאן מהפך, אם זה תפילה עם נקודה שאתה נותן נקודה בשטח של שינוי, שערי דמעה לא ננעלו. אבל אם אדם מתפלל, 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 אבל הוא לא מתכנן לעשות טיפת שינוי. לא שינוי בדיבור שלו בבית, לא שינוי של חסד, לא שינוי... אדוני, זה לא דמעות. עכשיו אתם קולטים? אתם קולטים מה זה דמעות? דמעה? אומרים חזל, אדם בא לעולם עם בחייה ונפטר מהעולם עם בחייה. למה באת עם בחייה ונפטר מבחייה עם בחייה? פשוט. זה פשוט. הבכי זה מסמל מהפך. הדמעות שלך זה מהפך. זה דם שמתהפך למים. זה בא ללמד את הבן אדם. אתה יודע למה באת לעולם? לעשות שינוי. לעשות מהפך. להשתנות. לא להישאר כמו שאתה. לא להישאר עם הטבעים שלנו. להזיז את עצמך. זה משהו מתוק. אנחנו פה בשביל שינוי. בשביל הבכי. אבל זה לא מספיק. מיד אחרי שהאדם בוכה, עושה הקדוש ברוך הוא לבן אדם צורך לקנח את הדמעות. למה? אם לא נקנח את הדמעות, אומרים חז"ל, הדמעות צורבות לאדם כצריבת השחין. למה השם עשה שמיד נצטרך לקנח את הדמעות? פשוט. אדם שהוא בוכה, הבכי בעצם אמרנו ביסודו, מה עניינו? מה המטרה שלו? זה מסמל שינוי. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אתה יודע מה זה שינוי אמיתי? שכשיורדת לך הדמעה, אתה מיד מקנח אותה. אל תישאר עם השינוי לעצמך. מיד תתנתק ממנו. זה לא אני, זה הרחמים של השם. דמעה זה שינוי. אבל אל תשאיר את זה אצלך. אם אתה תשאיר את השינוי עליך, אתה נכנסת לגאווה עכשיו. זה יצרוב אותך. זה יקלקל לך את הלחיים. אדם עושה שינוי, מיד צריך, אבא, אבא, תודה רבה לך. זה לא שלי, זה הרחמים שלך. תודה רבה לך, השם. זה נקרא שלמות של דמעות. שלמות של שינוי. גם נקודה של שינוי, וגם שאתה לא לוקח את זה לעצמך. זה יסוד כל כך מתוק וכל כך יפה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מצוי אצל חתנים, בכל אופן אני זוכר על עצמי, כשאני התחתנתי, לא יכלתי לעצור את עצמי מלבכות. זה היה בכי של... התרגשות, בכי של, לא יודע, הכל היה מעורבב שם. סוג של התנתקות מהרווקות, סוג של, וואו, אני לא יודע לקראת מה אני הולך, התרגשות מהמעמד הגדול שאני נמצא. בכיתי בחתונה שלי, לא יודע, כמו ילד. בכיתי. חשבתי שרק אני בוכה, אבל אחר כך סיפרו לי, מה אתה מדבר? כל החתנים בוכים. כל החתנים בוכים, הקלות בוכות. למה באמת מתעורר על האדם בכי בזמן החתונה שלו? לא רק בזמן החתונה, הארי הקדוש כותב שאם חל על הבן אדם, בן אדם בימים נוראים, בראש השנה, ביום כיפור, פתאום נוחת עליו רגע של בכי, זה הזמן שדנים אותו בשמיים. באותו רגע שפתאום אתה נגיד ראש השנה, נכון? זה יומיים. פתאום אתה מקבל איזו התרגשות ואתה מתחיל לבכות. קודם כל, הארי הקדוש אומר, זה מראה שיש לו נשמה טהורה לבן אדם הזה,
ושידע לו שעכשיו דנים אותו. למה באמת בזמנים המיוחדים האלה מתעורר אצלנו אז הבכי? כי בכי זה שינוי. זה עכשיו מעוררים אותו מתוקי. אתה הולך להקים בית? אתה יודע מה זה להקים בית? להקים בית זה לעשות שינוי. זה לא להגיד זה אני. זה אני. לא, לא, בכי. מהפך, בית זה מהפך. תשתנה מתוק, תשתנה קצת. ראש השנה, דנים אותך? בשמיים מיד שולחים לו בכי. למה? תן נקודת שינוי. תן תזוזה. ועיני לארקות. אם נסתכל, נראה שאצל לאה הבנים שלה, אחד אחד, כולם שינויים. כולם בעלי מהפך. הראשון יהודה. יהודה כתוב עליו, אנחנו מכירים את הסיפור של יהודה עם מכירת יוסף. אנחנו מכירים את הסיפור של יהודה עם תמר. על יהודה כתוב, וירד יהודה מאת אחיו. יהודה מסמל ירידות. ומה כתוב אצל יהודה? ויומר יהודה צדקה ממני, ואז נעשה מהפך, והוא זוכה להיות המלך של כלל ישראל. תגיד לי יהודה, ממי קיבלת את הכוח לעשות מהפך? אתם יודעים ממי? מהדמעות של אמא לאה. ועיני לאה רכות. לאה זוכה לכל השושלת שלה, לכל הזכות הזאת, זה ועיני לאה רכות. זה מהדמעות, דמעות זה מהפך, אז היא זוכה לילדים שעושים מהפך. שבט לוי, לוויה. אתם יודעים ששבט לוי זה השבט שאנחנו זוכרים אותו בהתחלה בתור בחור צעיר, שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מחירותיהם, הולכים והורגים את שכם, עיר שלמה. ומה יוצא מהלוי הזה? מה יוצא מלוי? משוררים בבית המקדש. לא הבנתי, אני זוכר אותך בתור בחור צעיר עם חרב ביד, כלי חמאס מחירותיהם, ארור אפם כי עז. איך נהפכת למשורר בבית המקדש? זה מהפך. זה נקרא מהפך. ממי לוי מקבל את הכוח לעשות מהפך? דמעות של אמא. כי דמעה זה מהפך. שמעון, זה שהוא הולך ויועץ להרוג את יוסף. אותו שמעון זוכה אחר כך להיות מלמדי תינוקות בישראל. אתם יודעים מה זה ללמד תינוקות? ללמד תינוקות זה צריך להיות אדם עם סבלנות, עם חום, עם רגש, עם יחס. לא הבנתי שמעון, אתה דווקא מוכר לנו בתור כעסם, בתור אחד שהוא אין עם מי לדבר. איך נהיית פתאום מלמד תינוקות שזה סמל הסבלנות והרקות? מהפך. אותו דבר ראובן, וישב ראובן אל הבור שהיה עסוק בסקו ותעניתו, תשובה. אותו הדבר יששכר וזבולון, הם לומדי התורה, זה תורה היא כל כולה העניין של מהפך, של שינוי. איך לאה זוכה שכל הילדים שלה יעשו שינוי? כי הילדים שלה באים מכוח של דמעה. ודמעה זה שינוי, דמעה זה מהפך, דם שנהיה מים. לעומת זאת הילדים של רחל, רחל לא בוכה. רחל הייתה יפת תואר ויפת מראה, היא באה ליעקב חלק. הבנתי. לכן אצלה, הילדים שלה זה לא ילדים של מהפך, יוסף ובנימין, זה צדיקים מתחילה ועד סוף. חלק, ישר. זה הילדים של רחל. לאה זה מהפך, אצל רחל זה סטנדרט. צדיקים, צדיק יסוד עולם מההתחלה ועד הסוף. אני חושב שלפי זה אפשר להסביר מאוד מאוד יפה את מה ששאלנו. בואו תשמעו.
הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה. אומר המדרש שהדמעה מסביעה את האדם, הייתה לי דמעתי לחם. זה במקום לאכול לחם. כשהאדם מוציא דמעות, הוא לא רוצה לאכול. מה קרה אתה לא רוצה לאכול? הייתה לי דמעתי לחם, שהדמעה מסבעת את האדם ואינו מבקש לאכול. מה הסיבה? פשוט. כי הדמעה זה לקחת את הדם, את מקור התאוות, ולהפוך אותו למים. יפה מאוד. ברגע שאתה הפכת את התאוות שלך למים, אז אתה כבר לא רוצה לאכול. טיפלת בתאוות שלך. אני רוצה ברשותכם רק להגיד במאמר המוסגר. יש אנשים שהם לוקחים את החושבים שדרך הבעל שם טוב זה דרך לצדיקים. דרך לאנשים שמחפשים מעלות גבוהות, פסגות בעבודת השם. אנשים יודעים, אנשים רציניים יודעים, שדרך הבעל שם טוב זה עניין של איכות חיים. זה הרבה יותר מזה. בלי זה החיים שלך יהיו זוועה. השלום בית, זוועה. חינוך הילדים, זוועה. אתם יודעים מה זה שלום בית? אתם ראיתם מה זה שלום בית? אנשים, הוא נשוי, התחתן, הוא אומר לאשתו, מה את אומרת? נהיה שבת הבא אצל אמא שלי? את באה לאמא שלי לשבת? אומרת לו אשתו, בשום פנים ואופן, אני לאמא שלך שבת לא הולכת. מה קרה? למה את לא באה? אז הוא, שבת שעברה, שבת הקודמת, הם התארחו אצל אמא שלו, בפעם הקודמת שהם היו אצלה. הוא הלך לבית הכנסת להגיד שיר השירים, ואשתו התיישבה בסלון, פתחה עיתון או איזה ספר תהילים, ואימא שלו, חמותה, התיישבה לידה. מה נשמע, מה קורה? איך הולך השבוע? תגידי, כמה את מרוויחה? כמה את מכניסה לחודש? מה עשיתם עם הכסף של החתונה? אתם חוסכים את זה? אתם שומרים את זה? דודה, תעשי לי טובה, באתי לפה לנוח, תני לי לנוח. לא, אני רוצה לדעת מה עשיתם עם הכסף של החתונה. פתחתם את החסכונות? אתם חוסכים? תגידי, מה את מבשלת לבעלי? מה את מבשלת לבן שלי? אני רוצה לדעת מה את מכינה לו. את דואגת שהוא יאכל טוב? דודה, תני לי לנוח. דודה, אל תשגעי אותי. לא עוזבת אותה. לא, אני רוצה לדעת מה אתם עושים עם הכסף. את נוגעת לבן שלי בכסף? היא ראתה שזה ככה. היא ראתה שזה ככה, קמה מהסלון, הלכה למטבח. אני לא צוחק איתכם, זה מעשה שהיה. הלכה למטבח, חמותה רדפה אחריה עד למטבח. אני רוצה לדעת מה אתם עושים עם הכסף. לא, אני חייבת לדעת מה קורה. דודה, בבקשה, תני לי לנוח. לא. תגידי, את קונה בגדים לילדים או שאת מלבישה אותם מגמחים? דודה, תעשי לי טובה, תני לי לנוח. לא עזבה אותה, הלכה מהמטבח לחדר שינה. רדפה אחריה לחדר שינה. מהחדר שינה להול, מההול למרפסת. מרדפים עד שבעלה הגיע, חזר מהבית כנסת, הוא רואה את אשתו, סמרטוט כבר. אומר, מה קרה? אנחנו כל היום במרדפים, עד שבאת. אתה אמרת, ישקני מנשיקות פיהו? ואני אמרתי, שכני מנשיכות פיהו. כל אז שבת אחרי כן, שהוא ביקש ממנה לבוא לאמא שלו, אמרה לו, די, תודה רבה, סבעתי, אני לא בא. מה עכשיו אתה עושה? מה עכשיו אתה עושה? מעשה שהיה. הוא אומר לאשתו, בואי לאמא שלי לשבת, לא באה לאמא שלך. מה עכשיו אתה עושה? יש לך שתי אפשרויות.
או שאתה הולך בדרך של טבע. איזה אישה יש לי, לא חכמה, לא מבינה, לא יודעת לזרום. למה זה נגזר עליי? למה? למה זה קורה לי החיים האלה? איזה חיים יש לי? ואז אתה אמנם נשאר בבית כי אשתך לא מסכימה. אבל איך השבת שלך נראית? שבת תשעה באב. שבת של כאב. שבת של עצבות. כי אתה תקוע בבית עם אשתך ועם אמא שלך, ואתה לא יודע מה לעשות, ואיזה חיים נפלו עליי. אתה כולך שבור וכאוב. אבל ברגע שאתה הולך עם אמונה, ברגע שאתה הולך עם הכנעה, מה אתה עושה עכשיו? אז אתה אומר, רגע, רגע, רגע. מי אמר לי עכשיו שאני לא הולך לאמא שלי? מי אמר את זה? היא? זה לא היא. זה השם. אז למי עכשיו אני נכנע? להשם. אז כשאתה נכנע להשם, יש לך מזה רק שמחה. ואז אתה יושב בשבת, ואתה, אבא זה אתה, אבא זה אתה, אבא תזכה אותי להכיר שזה לא אשתי, זה אתה. והחיים יפים, ואין לך שום קפדה על אשתך, ושום כעס, ושום תלונה, והכל טוב ויפה. זאת אומרת, שחיים של אמונה זה חיים אחרים לגמרי. חיים של דרך הבעל שם טוב, זה לא רק שאתה עכשיו, זה שינוי, אתה עושה מהפך, זה דמעה, אבל זה דמעה שמביאה אותך לאושר. אתם מבינים? איזה מתיקות זה? מה זה נותן לך? מה נותן לך? זה שינוי דרך הבעל שם טוב? זה שינוי, אבל שמציל לך את החיים. מציל לך את הבית. לאור הדברים האלה אפשר להסביר מאוד מאוד יפה למה חז"ל אומרים שבן אדם, אישה שאין לה ילדים והיא בוכה, אז הבכי גורם שהיא לא תוכל להביא ילדים. למה? שימו לב. כתוב, חנה למה תבכי. ולמה לא תאכלי, ולמה ירע לבבך. מה זה ולמה ירע לבבך? אם כשאדם בוכה, זה בכי שמשאיר אותו עם ולמה ירע לבבך. יש אנשים שהם בוכים, לא בכי של שינוי, זה בכי של התרסה, של למה אין לי ילדים? אתה נשאר עם ולמה ירע לבבך? אומר החידה, כשזה בכי שלא מביא לשינוי, סתם אתה בוכה שרע לך, סתם אתה בוכה, לא טוב לי, לא טוב לי. ככה? זה גורם עוד יותר שלא יבואו ילדים. אם זה בכי שמביא לשינוי, אז אין ולמה ירע לבבך, הפוך, אתה מתקדם ומתקרב אל השם. זה מביא לך ישועות, שערי דמעה לא ננעלו. אבל אם זה חנה למה תבכי ולמה ירע לבבך, פה לא באים ילדים. פה, עד רבה, זה נהיה יותר גרוע. אדם שבוכה על המצב שלו, בכי לא בכי שמביא אותו לתזוזה, לזוז קדימה. בכי שהפוך, תובע בתוך הבוץ של החיים, וואי, הוא רק מסבך את עצמו עוד יותר עם הדמעות שלו. עוד יותר. עד כדי כך שחז"ל אומרים שאם נפטר לאדם קרוב והוא בוכה עליו יותר מדי, יש כאלה שכשהם בוכים, בוכים, בסדר. שלושה ימים לבכי. חז"ל, תראו לך לבכות שלושה ימים. אבל יש כאלה, לא, לא. עוד אחד, והוא ימשיך לבכות. והוא כל הזמן נזכר ומעורר, ומעורר זיכרונות. ועוד פעם, אומרים חז"ל שאם אדם בוכה יותר מדי, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יותר רחמן ממני? מה אתה חושב שאני לא יודע מה שאני עושה? אז השם אומר, אוקיי, אני אביא לך באמת עכשיו משהו שתבכה עליו. ואז נפטר לו עוד קרוב. הגמרא מספרת על רבן גמליאל, שהייתה לו שכנה שנפטר לה הבן שלה, היה לה שמונה ילדים.
והייתה יושבת ובוכה בלילות. והוא לא היה מצליח לישון, רבן גמליאל. אז הוא אמר לה, מספיק. מספיק עם הבכי הזה, לא כדאי לך. את בוכה יותר מדי. ולא שמעה לו עד שנפטר הבן שלה השני. והייתה בוכה על שניהם. ובוכה ובוכה שהלכו לשניים. שלח לרבן גמליאל, תרגעי. את בוכה יותר מדי על השניים. ולא שמעה לו עד שנפטר השלישי. וככה קברה את כל השמונה. למה? כי זה לא בכי שאתה משתנה ואתה מתקדם ואתה מתעלה. עכשיו אני רוצה ברשותכם להסביר. מאיפה באמת נוצר השינוי? איך זה שדמעות גורמות לאדם שהאדם מתהפך למים? איך זה קורה? בואו תשמעו. יש לנו בעין שלושה גוונים. לבן, מסביב לעין. בתוך הלבן יש לנו את הגלגל השחור, נכון? הגלגל. ובתוך הגלגל השחור יש לנו בפנים גלגל יותר פנימי, קוראים לו אישון. לבן, גלגל פנימי שחור, ובפנים שחור משחור, קוראים לו אישון. למה קוראים לו אישון? שאתה רואה בתוכו איש קטן, אישון. אישון זה איש קטן. זאת אומרת, אם אתה מתקרב לעין של השני, אתה רואה את עצמך בפנים. אז קוראים לזה אישון. מה הפירוש? בואו תראו מה זה. לבן, כשהדם עולה מהלב לכיוון העין, אומרת לו העין ככה, מתוקי, בהתחלה, כשאתה רוצה ללכת עם הדם שלך, עם התאוות שלך, בהתחלה ילך לך לבן. בהתחלה ילך לך חלק. אנשים בתחילת דרכם חושבים שהם יעשו חיים. אנחנו נענה, נעשה מה בא לנו. אומרת לו העין, ידידי היקר, בהתחלה זה ילך לך. לבן. אבל יבוא הרגע, מתוק, יבוא הרגע שהלבן הזה ייגמר ויתחיל לבוא השחור. שחור זה כאבים. אותם אלה שהולכים עם התאוות שלהם, בהתחלה זה נעים, זה נחמד, זה כיף, אתה נהנה מהחיים. אתה חושב שאיזה יופי. אתה יכול לראות בחורים צעירים. מחליטים לעזוב את הישיבה, מחליטים לעזוב את הבית ספר. די, אין לי כוח ללימודים האלה, לא בא לי. יש את החבר'ה שנמצאים בגינות, בפרדסים, עושים חיים. והוא חושב לעצמו, הבחור הזה בן ה-14, איזה חיים יפים מחכים לי בפרדסים, איזה חיים מחכים לי בגינות. ובהתחלה זה הולך לו. בהתחלה חלק, לבן. בהתחלה? בהתחלה זה בסדר. אבל ככל שעובר הזמן, הבורא עולם באיזשהו שלב מחליט, די, די, מספיק. מספיק והוא מחליט לנער אותו. ואז מגיע הקטע השחור. מגיע הזמן של הכאבים. רב אושר אמר שכל הפגמים שהאדם חגג בבחרותו, בתור בחור צעיר, השם מחכה לו, מחכה לו עד החתונה. עד החתונה. אם עשה תשובה, מוטב. לא עשה תשובה. אומר הבעל שם, אומר רב אושר, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל הפגמים שהוא עשה בתור בחור, והפגמים האלה מתלבשים על אשתו, והיא מתחילה לצער אותו צער שאין כדוגמתו. הוא לא מבין מה קרה לה. זה לא מי שהכרתי. זה לא מי שאני מכיר. מה זה הצער הזה? מה התשובה? זה היה בהתחלה לבן, נכון? הכל היה חלק. אבל אדוני, לא עושים תשובה, נהיה שחור. כל הפגמים מתלבשים בגברת ובילדים, והם מצערים אותו. למה הם מצערים אותו? מה המטרה של הצער? כדי, השם קורא לו, נכון? מה המטרה? כדי שמהגלגל השחור תגיע בסוף
לאישון. מה זה לאישון? תבין שאתה איש קטן. תגיע להכרה כמה אתה קטן. תגיע להכרת השפלות. וכשהאדם מגיע להכרת השפלות כתוצאה מהמעברים האלה, אז הדם מתהפך למים. זאת אומרת, דם נהפך למים, זה לא על אוטומט. העין עושה את המהפך, כי לעין יש מסר. הכאבים שאתה עובר אמורים להביא אותך לאישון, איש קטן, וכשאתה תבין כמה אתה קטן, הדם יתהפך למים. אני רוצה רק שתבינו איזה כמה זה יפה. כתוב בנביא, קול ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. כה אמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. מה הפירוש? עד עכשיו מי בכה? לאה. ועיני לאה רכות. אז כמה שבטים עשו מהפך? שישה. שישה עשו מהפך? כל הבנים של לאה. אבל עדיין חלק מעם ישראל עוד לא עשו מהפך. למה לא כל עם ישראל עושים מהפך? למה לא כל עם ישראל מתעוררים? כי אנחנו מחכים שגם רחל תבכה. כל עוד ולאה בוכה ועיני לאה רכות, רק חצי עושים תשובה. חצי עושים מהפך. אומר הקדוש ברוך הוא, רחל! כשאת תבכי אז כבר יהיה בכי של רחל ולאה. כששתי האמהות תבכו, זה כבר יהיה מהפך של כלל ישראל. מהפך של כל עם ישראל. אני רוצה לסיים את השיחה עם סיפור. עם סיפור שאני חושב שהוא בעצם נותן את הרקע לכל השיחה הזאת, ואני חושב שזה סיפור מאוד מאוד חשוב ויפה. השיחה הזאת, הרקע שלה, מתחיל אצלי. אצלי, כשאני הייתי בערך בגיל 15. זה היה השנה הראשונה שלי בישיבה קטנה. ואני הייתי בתור בחור, הייתי בחור ליצן. מה זה ליצן? לא לוקח את הלימודים ברצינות בכלל. בכלל. מכמה סיבות? א', היה לי מאוד קשה. ב', לא הייתי קולט. לא היה לי מאוד קשה לתפוס את הגמרא, את המפרשים. לא תפסתי. לא תפסתי מה רוצים ממני. לא נכנס, החומר לא נכנס. אז זהו, אז בסדר, אז שחררתי כמו שאומרים, הרפאתי. מה שקרה, שהיה לנו מבחן ראשון בגמרא, בחנוכה. ראש הישיבה בחן את השיעור שלנו, היינו 85 בחורים בשיעור, בחנו את כולם, וראש הישיבה, אחרי המבחן, היו צריכים לעבור דרכו, לדעת מה הציון שלך, לקבל את הציון. עמדנו בתור שורה ארוכה, אני שומע אחד אומר, כמה קיבלת? אומר, 60. כמה אתה קיבלת? 80. כמה אתה קיבלת? 40. ככה כל אחד, זה 90, זה ככה, זה ככה. עד שהגיע התור שלי, אני עליתי במדרגות לראש הישיבה. אני ניגש אליו, הוא מסתכל בדף של הציונים. מסתכל. לא מדבר. אז אני אומר לו, הרב, מה הציון שלי? אז הוא מסתכל, לא עונה. הרב, מה הציון שלי? ואז הוא אומר לי, אין לך ציון. אמרתי לו, הרב מתכוון שקיבלתי אפס? אז הוא אומר לי, לא. אפס זה ציון. אתה אפילו לאפס לא קיבלת, לא הגעת אפילו לאפס. אומר לי, אפס זה ציון, אתה אפס.
אתה אבל, הוא אומר לי, גם לאפס לא הגעת. אני רוצה שההורים שלך יבואו לישיבה. אני צריך לדבר עם ההורים שלך. אני לא כל כך התרגשתי ממה שהוא אמר. בסדר, שההורים יבואו. לא כל כך מרגש אותי שההורים יבואו. לא חשבתי מספיק, לא הבנתי מספיק. אבא שלי שיחיה, בדרך כלל לא היה מגיע לאספת הורים. מי שהיה מגיע זה רק אמא שלי. זכרונה לברכה. הודעתי בבית שראש הישיבה רוצה שיבואו. מה קרה? לא הצלחתי במבחן. ואז בלית ברירה, אמא שלי זכרונה לברכה הגיעה. וראש הישיבה הכניס אותי ואותה לחדר שלו, למשרד שלו. הוא ישב על הקורסה ממול. אני ואמא שלי ישבנו אחד ליד השני, ממול ראש הישיבה. ואז הוא התחיל להגיד לאמא שלי, אצלנו מהישיבה יוצאים רבנים, דיינים, עורכי דין, מהנדסים, מטוסים, מפעלים. מהבן שלך לא יצא כלום. מה יצא ממנו? כלום לא יצא ממנו. ואז אמא שלי אומרת לו, הרב, אני מכירה את הבן שלי. הרב אולי ייתן לו צ'אנס נוסף. אני בטוחה שהוא ישתדל והוא הבין את המסר. גברת יקרה, מפה יוצאים עורכי דין. טייסים. מפה יוצאים אנשים שמקימים מפעלים, אלעל, אגד, דן, אוסם, ביסלי. מהבן שלך מה יצא? בקיצור, אני יושב מול ראש הישיבה, אמא שלי מתחננת בשבילי, ואני לא מתייחס אפילו. דבר כמה שאתה רוצה. נשארתי בשלי, אני לא התרגשתי. אבל היה לי עוד כמה עבירות תנועה שעשיתי בישיבה. היה איזה לילה אחד שתפסו אותי בשעה אחד בלילה, אומר תיקון חצות. אז הוא אומר לי, אמא שלי, הבן שלך צועק בלילות. לא, אבל הרב, אני מבטיחה לך שהוא יכול להשתנות. אני מבטיחה לך. היה לי עוד עבירת תנועה, שתפסו אותי, שאני הולך למקווה לפני התפילה בבוקר. אז הוא אומר לה, גברת, הבן שלך שורק כל היום במים. דג, כל היום הוא במים. מה יצא מהבן שלך? כל היום במים, צועק בלילות, אפילו לא אפס במבחן. מה יצא מהבן שלך? מפה יוצאים רבנים, דיינים, עורכי דין, מהנדסים, מטוסים. מה יצא מהבן שלך? ממשיך לדבר, ואני לא התייחסתי. עד שתוך כדי שהוא מדבר איתה והיא מתחננת, אני הוזזתי את הפנים שלי לראות את אמא שלי. סתם הסתכלתי עליה לשנייה אחת לראות אותה, כי כל הזמן הסתכלתי עליו. פתאום אני קולט שכל הפנים שלה שטופות מדמעות. ואז קלטתי שהם מדברים ביניהם, אבל היא בוכה כל הזמן. ואמרתי, מה? בלב שלי. אמא שלי פה יושבת ובוכה ומוציאה כאלה דמעות, אתה ממשיך הלאה והלאה והלאה. נשבר לי הלב באותו רגע. והתחלתי לבכות, וואי, איזה בכי. כזה בכי בכיתי, לא בגלל מה שהוא אמר. לא, ממש לא, זה לא הזיז לי. בגלל הדמעות של אמא, לא יכלתי לעמוד בדמעות האלה, לא. עד הדמעות של אמא שלי. עד דמעות. תגיד לה מה שאתה רוצה, אבל לא דמעות.
בכיתי ובכיתי. אז הוא אמר לי, סליחה, תצא מפה בבקשה. תצא מפה. הוא לא יכל לעמוד בבכי, הוציא אותי משם. נשאר רק הוא ואימא שלי. דיבר איתה מה שדיבר איתה, ובסוף סוכם שהוא ייתן לי עוד צ'אנס אחד. אבל אני רוצה להגיד לכם, מאותו רגע שראיתי את הדמעות של אימא שלי, מאז התחיל אצלי המהפך. לקחת את הלימודים יותר ברצינות. לקחת את עצמי יותר ברצינות. מאז התחיל המהפך. כל השיחות ששמעתי מראש הישיבה, כל מי שדיבר איתי, הכל היה ככה. אתם יודעים מה עשה אצלי את המהפך של החיים? הדמעות של אמא שלי. לראות אותה בוכה עד היום. הדמעות האלה הם אלה שעשו את המהפך. תדעו לכם, הורים שרוצים לראות מהפך בבית. מהפך! אתם יודעים מה עושה מהפך? דמעות של אמא. מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. כשרחל אמנו תוריד דמעות, תבוא הגאולה. לאה כבר בוכה, עיני לאה רכות. כשרחל תצטרף לבכי, אנחנו מסודרים. כשאבא מדבר על מתוקי, תהיה לטוב. מתוקי, נו, תתרחק מהחברה הרעה. בסדר, בסדר. אדוני, לדמעות, הדמעות, זה הכוח שלנו. ועיני לאה רכות, זה הבכי. כשהילד שלך רואה איך אבא בוכה, שאתה תהיה בן אדם. תשתדל, תהיה לטוב, תשתדל. אבא, אני אשתדל. אני אומר לכם מניסיוני. מה ששינה אותי זה כשראיתי את הדמעות של אמא. זה עד היום, עד היום הדמעות האלה דוחפות אותי קדימה. אני לא יכול לנוח דקה. זה כוח כזה חזק שמעיף אותך. סע, תתקדם, תן מהפך. אחרי 3 שנים מאז שהתחתנתי, 3 שנים, עברתי המון כאבים. ואז מישהו שלח אותי לרב אושר. אתם יודעים מה זה להגיע לרב אושר? זה פתאום לשמוע דיבורים שהם ההפך הגמור מכל מה שהתרגלת לשמוע עד היום. עד היום הבנת שאתה צריך להיות גדול? בא רב אושר ואומר לך, לא, תכיר כמה אתה קטן, אישון, איש קטן. עד היום חשבת שאתה מוצלח? לא, זה לא אתה, זה השם. אתם יודעים מה זה להיכנס לרב אושר? זה מהפך! מאיפה הכוח הזה? אם אתם רואים אנשים שמתחברים לדרך הבעל שם טוב, זה אנשי מהפך. אין לי ספק שכל מי שמתחבר לדרך הבעל שם טוב, יש לו איזה אימא, יש לו איזה סבתא שהורידה עליו דמעות. יש לו איזה סבא רבא ששפך עליו דמעות. בלי דמעות אין מהפך. בלי דמעות אתה לא תגיע לבעל שם טוב. רבותיי, זה כוח. זה הכוח של עם ישראל, הדמעות האלה. ועם הכוח הזה של הדמעות, אנחנו מבינים את הפסוק הזורעים בדמעה. בין עיניי קצור. רק עם הזריעה שלך. זה לא סתם, זה זריעה עם דמעה. שילוב של תפילה עם מהפך. אז ברעיניי קצורו. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. שתזכו לזורעים בדמעה ברעיניי קצורו.